פה בפרשיות בארבע חוקותיי בכמה עניינים חשובים ש... אפשר ללמוד בהם מעבר למושגים כשלעצמם את הדברים יסודיים שקשורים לתורה, לעם ישראל. כן, כל החלק הראשון של פרשת בהר שעוסק במצוות השמיטה, היובל, ובעקבותיה את הסוגיות של הונאת קרקעות, וכל פרשיות כימוך. מחירות של אחוזה, של עיר חומה, של אדם שיש לו הפסדים כספיים שצריך הלוואה, איסור נשק ותרבית, אדם שמוכר את עצמו לעבד עברי, אדם אפילו שמגיע לקיצוניות שמוכר את עצמו לעבדות לגוי. כן, יש פה כמה סוגיות ש... מסביב לעניין הזה של שמתחילים בשמיטה ויובל. כן, אז הדבר הזה מעבר לדינים עצמם יש בהם יסודות חשובים כהמשך לרעיונות שעסקנו עם הפרשיות הקודמות. כן, בפרשייה דיברנו, אם אתם זוכרים, בסוף פרשת החרמות ביסוד של הרמב"ן, של הארץ מקיאה את יושביה, שדיבר הרמב"ן באריכות על מעלת ארץ ישראל, שאין עליה מושל אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו, ואמרנו שזה גם מהותם של ישראל, שהם עבדי השם, הם בנים להשם, הם עם השם, ואין עליהם שום כוח זר שחוצץ בינם ובין הקדוש ברוך הוא. אז פה בפרשה אנחנו רואים גם כן המשך הרעיונות האלה שמתיישמים בפרשיות שאנחנו עוסקים בהן. כן, הפרשיה הראשונה של שמיטה ויובל. זה קשור למה שדיברנו, כמו שאמרתי באחרי מות, על מעלתה של ארץ ישראל. כן, כמו שרשי אמר שהיא בת מלך, שמקיאה את עוברי העבירה, כן, ואמר לו שהיא מרוב קדושתה, מרוב כמו מפונקתה, כמו בן מלך, מרוב קישורה לאלוקות, אז היא לא סובלת עוברי העבירה. יש היום אנשים חושבים שהם עוזבים את הארץ, הם כאילו בימים האחרונים אנשים איימו שהם יעזבו את הארץ, יעזבו את הכסף, אבל בעצם הם לא מבינים שהארץ מקיאה אותם, הם לא הם עוזבים אותה, אלא הארץ מעזיבה אותם, שבעצם זה חלק, הארץ מקיאה את עבדיה, זה לא כיפשוטו, אלא בגלל שיש פה כל מיני מצבים שמביאים שהארץ, מי שלא מתאים לה, אז הארץ גורמת לו שלא יהיה לו טוב בה, ואז הוא עוזב אותה. אז פה אנחנו מוצאים עוד השלכה למשמעות הזאת על קדושתה של הארץ, עד כדי כך שהארץ אומרת, ושבתה הארץ שבת להשם. בפועל, מבחינת הדין, אז הבני אדם שובתים. כלומר, אנחנו מצווים לממש את השמיטה הזאת, ששבתך לא תזרע וחרמך לא תזמור. כלומר, אנחנו שובתים, כמו בכל שבת, אז אנחנו שובתים ממלאכה, כך בשבת, בשביעית אנחנו שובתים מעבודות האדמה של זריעה וזמירה. כן, אבל התורה מכנה את זה שגם הארץ שובתת. יש איזה דיונים בפוסקים, האם זה באמת גם גדר הלכתי, שלא רק שהאדם לא יעשה גם הארץ השבות, זה נפקא מינה גם עם מכירה לגוי, שהוא מאבד את האדמה. האם גם יש עניין גם לדאוג לכך שהארץ תשבות, לא רק שאנחנו נשבות. כן, אבל בכל אופן, לגבי את העניין, הארץ שובתת. אמנם הרמב"ן פה מדבר על בחינת הסוד, שהארץ הזאת זה לא רק הארץ כפשוטה, אלא הארץ זה גם כאילו כנגד כנסת ישראל, שהיא משולה לארץ. כלומר, שכנסת ישראל היא שובתת בשביעית. יש על זה בעריכות, בהקדמה של הרב זצ"ל בשבת הארץ, שמעריך לתת רעיון נפלא ששבת במשך השבוע הזה לאדם הפרטי והשביעית זה לאומה, לכנסת ישראל. כן, אפשר להבין את זה במובנים הממשיים, המעשיים, שכולם שובתים מעבודות האדמה בזמן שהעיקר הפרנסה הייתה עבודת האדמה, אז כולם פנויים
כולם עוסקים ביחד, נכנסים לבתי מדרשות, כולם עוסקים בעבודות ציבוריות ביחד, במיוחד גם להמשך. אף אחד לא, אין בעלות על הקרקעות, כל הפירות מופקרים, כל אחד ואחד יכול להיכנס לכל שדה שהיא ולקחת את הפירות שהם הפקר, אין בעלות הפרט, אין דאגה לקניין של הפרט, שזה אחד מהסיבות שגורמות לאדם לפעמים לקינה בחברו. ופה כולם שותפים, כולם שותפים בליהנות מהפירות, נכנסים לשדות. במיוחד זה קיים בצורה יותר חריפה בשנת היובל, ששם הכל חוזר למקומו, השדות חוזרות לבעליהם, העבדים חוזרים למקומם ושבתי מי לאחוזתו. כן, עוד נוסף גם בשביעית שיש גם שמיטת כספים. כן, אדם שלווה מחברו והוא חייב לו שזה יוצר איזושהי מועקה כלכלית ביחסים בין האנשים, עבד לווה לאיש מלווה, אדם שלווה מחברו הוא בבחינת עבד. ופה לאחר השביעית החובות נשמטים, אין חובות. כן, אז יש פה איזשהו מצב כללי, אבל התורה מכנה את זה שגם הארץ שובתת. ודאי שהדבר מלמד על מעלתה הגדולה של ארץ ישראל שהיא שובתת. עד כדי כך שאנחנו רואים בפרשת הגלות שכאשר יש גלות, אז תארץ את שבתותיה אשר לא שבתה בשבתותיכם בשבתיכם עמה. כביכול, אם עם ישראל לא מימש את השביתה על ידי זה שהוא שבת בשנות השמיטה, ואז חז"ל אומרים שבעוון שמיטה ישראל גולים, אבל זה לא רק עונש על כך שלא שבתו, אלא זה גם הארץ צריכה לרצות את שבתותיה, כביכול יש פה איזשהו חיסרון שגרמו לכך שהארץ לא שבתה, וכאשר הם גולים, אז הארץ שובת כביכול צריכה להשלים את השבתות שהיא לא שבתה, כשעם ישראל לא שמר את השמיטה ואיבד את האדמה בשביעית. כן, אז רואים שיש פה התייחסות, והדבר הזה ודאי מלמד על מעלתה הגדולה של קדושת ארץ ישראל. יש פה את המשפט המפורסם שנהפך למשל, מעניין שמיטה אצל הר סיני, מה שהפרשה פותחת. וידבר עם משה בהר סיני, דבר אל בני ישראל, ושבתה הארץ. והרי כל המצוות ניתנו מהר סיני, אז למה התורה מפרטת פה את בשביעית? כן, אז זה בספר כתוב של כמו שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה מסיני, אף כל התורה כולה נאמרו כללותיה ופרטותיה מסיני. איך אני יודע בשמיטה שנאמרו כללותיה ופרטותיה מסיני? כן, אז רש"י, יש לו הסבר, יש מחלוקת בין רש"י לרמב"ן, איך לומדים את זה, אבל רש"י והרמב"ן מסבירים הסברים. אבל נשאל את מה הרעיון? מדוע דווקא בשמיטה יש את הרעיון הזה? קודם כל, עצם הרעיון, שהייתי חושב אולי שרק הכללות ניתנו מסיני, אבל הפרטים לא ניתנו מסיני, אלא ממקור אחר. כלומר, שבדי הדבר הזה, אם אני אומר שגם פרטי המצוות ניתנו מסיני, זה דבר שוודאי בא ללמדנו על כך, על רוממות הפרטים. כלומר, אם הייתי אומר שהכללים ניתנו מסיני, כביכול מפי הגבורה, אבל כל הפרטים לא ניתנו מסיני, אלא ניתנו אחרי זה למשה רבינו בנבואה, או מאוהל מועד, או בערבות מואב, אז הייתי חושב אולי שזה לא מסיני, וזה ודאי היה אומר כביכול אולי שהפרטים יכולים להתחדש בכל דור ודור. אם אני אומר שגם הפרטים מסיני, זה ודאי אומר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שלמה, את הכללים של כל דבר ודבר, עד ירידה לשיא הפרטים, הכל ניתן מסיני. כלומר, הפרטים ודאי מלמדים אותי שהקדוש ברוך הוא לא השאיר מקום פנוי, שהוא לא הכניס את הנהגתו ואת הוראתו בכל דבר ודבר, אלא כל דבר, את הפרטים הכי קטנים, הכל ניתן מסיני. ודאי שתורה שבעל פה. וכל המצוות הכוונה? זה מה שהתורה מלמד אותנו. כמו בשמיטה אני יודע את זה, כך אני לומד מזה על כל התורה כולה, על כל המצוות כולם. אז רואים, במובן הזה, אם דיברנו קודם על המעלתה של הארץ, של השמיטה שמלמדת על קדושת הארץ, גם פה רואים את המשמעות, את ההשפעה של השמיטה ושל ארץ ישראל ושל קדושתה של ארץ ישראל על כל התורה כולה.
כלומר, אם התורה על ידי השמיטה, על ידי קדושת הארץ שמתבטאת בשמירת השמיטה, ממנה למדתי את היסוד שכל פרטי המצוות שבתורה נאמרו מסיני, זה ודאי מלמד, כמו שדיברנו, שגדולה ישיבת ארץ ישראל ככל התורה כולה, כך פה אנחנו רואים כמה ש... כמו שהרמב"ן אמר שם בסוף פרשת החרמות, שעיקר המצוות ניתנו בארץ ישראל, שלכן אמר הרמב"ן שבחוץ לארץ המצוות הם רק בתור ציונים, כדי שלא יהיו חדשים שנחזור לארץ. אבל עיקר התורה, עיקר המצוות הם בארץ ישראל, ולכן מתוך השמיטה שמבטאת בצורה מאוד עליונה את, על ידי השביטה שבה, על ידי הייחוס של הכל האלוקות על קדושתה של ארץ ישראל, מזה למדתי על כל התורה כולה שהכל מסיני, כלומר שהכל קדוש בקדושה עליונה, שגם הקדוש ברוך הוא דאג שכל הפרטים יהיו נאמרו על ידי הגבורה, ולכן יש להם מעלה עליונה. יש כאן יסוד גדול שנאמר בעיקרו בפרשת היובל, אבל הוא נכון גם על, הוא מתחיל מהשמיטה. כמו שהזכרנו, שבשמיטה מתבטלת הבעלות הפרטית. כלומר, אם במשך כל שש שנים האדם הוא בעלים על אדמתו, ולכן אף אחד לא יכול לקחת ממנו את היבול שלו, זה שלו, הוא מוכר אותו, הוא עושה איתו מה שהוא רוצה, אף אחד לא ייכנס אפילו לשדה שלו. בשמיטה, הבעלות, הכל הפקר. כלומר, הייתה שבת על אדכם לאוכלה לך ולעבדה ולמתיך. כלומר, כל אחד יכול לבוא, להיכנס לשדה ולקחת אותו. כלומר, הבעלות של האדם על ממונו, במובן של גידולי הקרקע, לא קיימת בשביעית, בשמיטה. אנחנו רואים את זה גם אפילו בחובות. באופן כללי בחוב, אדם שמלווה למישהו, אז הלווה חייב להשיב לו. זה חובה. בשמיטה אנחנו רואים שיש שמיטת כספים, שלמרות שהלווית, ולכאורה זה יצר חוב, אבל אחרי שיש את השמיטה, כביכול החוב בטל. זו אומנם סוגיה הלכתית, האם החוב בטל או שהוא לא יכול לתבוע אותו, זה חקירה. נפקא מינה, אני לא יכול להגיד, לרמוז לו, תחזיר לי וכל דברים האלה, אבל רואים לפחות שהוא לא יכול לתבוע מה שבמשך כל השנים הוא יכול לתבוע, ולכן אפילו יכול להיות שהחוב בטל. במיוחד אנחנו רואים את זה ביובל, שביובל, אם במשך כל 49 שנים אדם מוכר את השדה שלו, וכי תמכור מקר לעמיתך, אבל אומרים לו, זה רק ל-49 שנים. אחרי זה, אתה לא יכול למכור, והארץ לא תמכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים, אתם עמדי. מה יש דבר כזה שאדם מוכר את השדה שלו, ולכאורה זה חלק מה שביטוי הבעלות. ופה אומרים שהארץ לא תמכר לצמיתות. יש מחלוקת בין הראשונים פה, רש"י לרמב"ן, על מה עולה פה. ששיטת רש"י שהארץ לא תמכר לצמיתות, זה לאו שמוטל על הקונה, שהקונה לא יהיה כובשה, שאדם שמכרו לו את השדה והגיע שנת היובל, הוא לא ימנע מהחזרת הקרקע ולא יחזיר אותה. ניתן לב על חזרת שדות הבעלים ביובל שלא היה לוקח כובשה. כן, אבל הרמב"ן, וכנ"ל הרמב"ם אומרים שהלאו הזה הוא גם על המוכר, שזה מגדיר עוד יותר. הלא יבל, לכאורה, אם הוא לא מחזיר, אז הוא עובר עבירה. כיוון שלכאורה קיבלת מראש את השדה רק עד שנת היובל, ועכשיו הגיע היובל וזה לא שלך, אז אתה כביכול גזלן אם אתה לא מחזיר אותה. אבל המוכר, מה יהיה הדין אם המוכר מוכר את הארץ ומתנה במפורש, אני מוכר אותה על דעת כן שהיובל לא יגרום לכך שהארץ לא תחזור. אני מוכר לך גם שזה יהיה אצלך גם אחרי היובל. כן? אז כותב הרמב"ן שא' זה לא עוזר, כל מהאדמה ערביד רחמנה לא תעביד יעביד לא מעני, כלומר זה לא עוזר, ובפועל גם אם הוא יתנה תנאי כזה, בפועל השדה כן צריכה לחזור לבעליה. ומצד שני, אבל גם הוא עבר עליו. חוץ מזה הוא עבר עליו.
ויתכן שאלת המחל לא בעלה במוכר, שאלוהים קרן על החלוטין למראה למוכר לך לעולמים. ואף על פי שהיובל מפקיעה, הזהיר הכתוב למוכר או לשניהם, שלא יעשו ממכר על מצמיתות, ואם עברו, אם עברו כן יעברו בלב הזה. ומצד שני גם לא יועיל להם, כי תחזור ביובל. אז זה ודאי מבטא את החיסרון של בעלות. ומה התורה ממשיכה? כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי. זה פסוק מאוד משמעותי. כי לי הארץ. כלומר, כמו שאמרנו, אתם חושבים שהארץ היא שלכם? לא, הארץ היא שלי. כי גרים ותושבים אתם עמדי. יש פה איזשהו דבר שיש בו שני צדדים. מצד אחד, אנחנו יודעים שהזכות של עם ישראל על ארצו, על הכלל, ומצד שני גם הזכות שיש לכל אחד ואחד על הנחלה שלו, מה שכל אחד קיבל נחלה בזמן חלוקת הארץ, שזה נאמר והתנחלתם אותם, זה משהו עולמי. מה זה נחלה? ארץ ישראל נקראת נחלה. למה זה נחלה? מה נחלה? דבר שאין לו הפסק. כלומר שנחלה מבטאת דבר שאין לו שום דבר שהוא נצחי. הוא לא מפסיק בשום דבר ודבר. ולכן גם אם אדם, לכן זה חוזר, גם אם אדם מחר זה חוזר אליו. כלומר, הארץ של כל אחד ואחד היא בבעלותו המוחלטת יותר ממה שיש לכל אחד. כל בעלות מוחלטת. גם כלל ישראל, כלומר שהגמרא אומרת בכמה מקומות, בבבא בתרא ובעבודה זרה, ארץ ישראל מוחזקת אליהם מאבותיהם. כלומר, הזכות של עם ישראל על ארצו היא הרבה יותר ממה שהזכות של כל עם. על הארץ שלו. כמה שהזכות של עם ישראל על ארצו לא מתחילה מזה שעם ישראל זכה בה, על ידי כיבוש, או על ידי, זכות אחרת שניתנה לו, אלא הזכות של עם ישראל על ארצו זה מכוח מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. וכיוון שכך זה נצחי. לכן עוד לפני שעם ישראל, עוד כבש את ארץ ישראל, כבר הארץ הייתה מוחזקת להם. כמה שלהם מכוח האלוקות. אז לכאורה הייתי אומר שהאדם, כל אחד, עם ישראל וכל אחד בבעלותו הפרטית, זה נצחי. אבל פה הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לכם אותה לכם, אבל כל הכוח שלכם שיש בה, זה מכוחי. בעצם לי הארץ. לכן גם אם אתם עכשיו במשך כל הזמן ולדורות, זה שלכם לעם ולכלל ולפרט, אבל הארץ שלי, ולכן אתם מוגבלים בבעלות שלכם. אתם לא יכולים למכור את זה לנצח. כמו שככה, על דעת כן אני נותן לכם. כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי. כלומר, מצד אחד אתם, כל הנצחיות שלכם, שזה הנחלה של כלל ישראל על ארצו וכל אחד על הנחלה שהוא קיבל, אבל זה נובע מזה שזה שלי, מכוח האלוקות שיש בכם ויש בארץ, ונתתי לכם שאתם בניי, נתתי לכם את החבל שלכם, כל אחד את נחלתו ואת הכלל, לכן, אבל זה מתכוח הקדושה, ולכן לי הארץ, ולכן אני מגדיר אותה בהגדרות האלה, שהבעלות שלכם היא מוגבלת, כדי שיוודא לכם כל הזמן שהארץ היא שלי. אולי במובן הזה לכן גם ברור למה יש גלות על שמיטת הארץ. כלומר, למה יש גלות על שמיטת הארץ? למה זה כזאת עבירה חמורה? הרי בסך הכל אולי זה לאו, אולי קצת עשה, לאו של לא תזרע ועשה של ושבתה. למה זה אווירה כזאת חמורה שגולים עליה? אלא שזה מבטא את היחס שלכם לארץ. אם אתם לא שובטים בארץ, אז כביכול אתם סבורים שהארץ היא שלכם לא מכוחי, לא מכוח קדושתה, אלא כמו שיש לכם בעלות ואתם רוצים לממש אותה בכל המציאויות. לכן אתם מאבדים את הסדק גם בשביעית ולא שובטים בה. אם אתם מסתכלים על הארץ לא במובן העליון שבה, של הקדוש שבה, שמחייב שביטה, אלא אתם מתייחסים אליה כמו בעלות שקיימת אצל עמים אחרים, אז כביכול אתם לא רואים לקדושת הארץ, וזה אולי גורם שתהיה גלות. יש פה איזשהו משהו ברמב"ן שהוא מביא משהו שכנראה זה מאוד סוד. שקשור, אולי מבטל גם את הרון הזה שאמרנו. שזה מה שאמרנו, צריך להבין מה משמעות ארץ ישראל כלפינו. כלומר, ארץ ישראל כלפינו, כמו שאמרנו, מעבר לכך שרואים את זה שקדושתה, אז אנחנו מדברים פה גם שהכלי הארץ מבטא שבעצם הארץ היא
גם לאחר שניתנה לנו, היא נשארה שייכת לאלוקות, ומכוח האלוקות אנחנו בואים ומקבלים את הארץ. הרמב"ן מביא על הפסוק, הארץ, כי לי הארץ, כי רים ותושב במתי ממדי, הוא מביא ספרה שדורש כל מילה ומילה פה. כתוב ככה. כי לי הארץ, הארץ אותם אחר לצמיתות לחלוטין. כי לי הארץ, אל תראה עיניך בה. כי גרים ותושבים אתם ממדי, אל תעשו עצמכם עיקר. הכגרים ותושבים אתם, אל תעשו עצמכם עיקר. אתם ממדי, כל פסוק הספר הדורש, אתם ממדי, דיו לעבד שיהיה כרבו. כשהיא שלי, הרי היא שלכם. יש פה כל מיני הסברים, פה הוא מביא פה במגיע, הסברים של רבנו בחיי ושל הרש משנץ, הסברים רעיוניים. אני חשבתי להמשיך את זה לפי מה שהסברנו עכשיו. כלומר שהקדוש, המשמעות היא אומר, כי גרים איתו שמתי ממדי, אל תעשו עצמכם עיקר. אולי במובן כזה, אל תעשו כאילו שאתם העיקר. כביכול נתתי לכם את זה ועכשיו אתם העיקר. ולכן אתם, אם אתם העיקר ואתם יכולים לעשות מה שחשוב לכם, אז תנצלו ותעבדו את האדמה פי כמה, וגם תחשבו שהארץ היא שלכם, לכן תמכרו אותה לצמיתות. כלומר, אתם לא עיקר, אתם בעצם ביחס אליי, ביחס אולי לאומות העולם, אתם כמובן ישראל עיקר שבעולם, אבל ביחס אליי אתם גרים בתושבים, ביחס אליי אתם בעצם שליחים שלי, אתם עבדים שלי, לכן אתם לא עיקר. כל עיקר ענייניכם זה שאתם עמי, שאתם בניי. זה קשור גם לרעיון שדיברנו בשבוע שעבר על מצוות קידוש השם, שאמרנו שהרעיון שבא, מעבר לדינים שבא, זה שעיקרו של עם ישראל זה לקדש את השם בעולם. זה לא לחיות בעצמם, אלא בעצם להעדיף את השיקולים של קידוש השם שקשור למציאות של קידוש העולם, להכניס את האלוקות לעולם הזה, שהעולם הזה הוא קדוש, שהעולם הזה, להכניס בעולם הזה את שיקולי הקדושה של קידוש השם יותר מאשר חיי העולם הזה כפשוטם. לכן לפעמים יהודי נקלע לסיטואציה שלפעמים התורה מצווה עליו להעדיף למות, מפני שעל ידי מיטתו הוא יקדש את השם, היינו הוא יכניס, יועיל להראות שענייני השם, ענייני האלוקות, הם יותר חשובים בעיניו בכל חיי העולם הזה. אז אותו דבר אנחנו אומרים פה, אתם גרים ותושבים, אתם ממדי, אתם לא העיקר, העיקר זה העובדה שאתם ביחס אליי, אתם גרים ותושבים, אתם, אני העיקר, הקדוש ברוך הוא העיקר, ואתם מיישמים בעולם את גילוי שמי. ובהמשך, אתם ממדי, דיו לעבד שיהיה כרבו. זה ביטוי שמופיע הרבה פעמים במובנים שליליים לפעמים, כמו שמופיע בגמרא בברכות, שכשיש גלות, אז עם ישראל סובל, לא רואי שעם ישראל יתנהג בצורה מכובדת, עשירה. כמה שאם הקדוש ברוך הוא בגלות, שבית המקדש שלו חרב, אז דיו לעבד לעם ישראל שיהיה כרבו, שגם כמו שהקדוש ברוך הוא כביכול הוא בגלות, שבית מקדשו חרב. אז פה גם אומרים, אתם ממדי, דיו לעבד שיהיה כרבו, אתם תתנהלו כמו שאני. כלומר, כמו שאני, וכמו שבשבת רגילה, כיוון שהשם שבת, אז אנחנו שובתים, אותו דבר גם בשמיטה, שאתם ממדי, אתם תהיו יחד איתי, ולכן כשהיא שלי, הרי היא שלכם. זה ביטוי חריף. אנחנו חושבים אולי, שאיך אדם מראה שזה שלו, כשאתה מראה שאתה ביילין, שלך,
זה שלי. איך זה שלי? כשאני מאבד, אני מפיק תוצרת, אני מוכר, אני קונה, זה שלי. פה אמרו להפך, לא. כשהיא שלי, שלכם. אתם רוצים שהארץ תהיה שלכם? זה רק אם זה יהיה שלי. כלומר, אם תבינו שלי הארץ, שהארץ בעצם היא קדושה, שהארץ בעצם היא אלוקית, אז אם זה יהיה שלי, זה יהיה שלכם. ואם אתם תחשבו שאתם עיקר, ואתם תנהגו כאילו שזה שלכם, אז זה לא יהיה שלכם בפועל. לכן יש גלות על שמיטת הארץ. כלומר, עם ישראל צריך ודאי לבטא שיחסו לארץ זה לא במובן הזה שלי. אולי זה גם נפקא מינה בימינו, איך להגיד על ארץ ישראל שהיא שלנו. ארץ ישראל לעם ישראל, אנחנו ביילים. זה נכון שאנחנו ביילים. אבל אנחנו ביילים מכוח העובדה שהארץ היא של הקדוש ברוך הוא. הארץ היא של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו בניו, כמו שרשי הראשון על התורה אומר, הוא נתן להם, נתן לנו. כן? שהארץ, אנחנו רוצים את ארץ ישראל מכוח עובדה שהיא קדושה, וכיוון שהיא קדושה היא ניתנה לנו, ומכוח זה היא שלנו. לא מכוח רק איזושהי זכות ממונית, שמכוחה אנחנו אומרים שהיא שלנו, אלא מכוח שהיא של הקדוש ברוך הוא, כי לי הארץ, ולכן גם הארץ היא שלנו. אז איזה איך יש לנסות להקים גבורות ודברים כאלה, בוא נתמקד בעשייה למצוות ולהחזיר את המסעים בתשובה. תוך כך נגיע לזה שהארץ תהיה שלנו, כי אנחנו עובדים פה על חצי, לא על חצי כוח, על משהו שכאילו לא יעובד, כי אם כל עם ישראל שפה לא עושה את מה שצריך, אז אנחנו כאילו מנסים להתקדם, אבל הארץ כאילו דוחה אותנו כל הזמן. בגלל מה? בגלל שעם ישראל, לא, אם הוא לא מקיים מצוות אז היא מקיאה, היא דוחה? לא. בסדר, אבל יכול להיות שכמו שיש בזוהר שהגאולה תהיה גם אם יהיה קהילה אחת שהיא תשתדל להתנהל בצורה טובה, וזה יכול לגרום לאיזשהו גלים כאלה של התקדמויות של כלל ישראל. אז גם אם אנחנו עושים את מה שמשתדלים לעשות את האמת, יחד עם מה שאנחנו לא גם, יש לנו גם איזושהי אחריות ציבורית, להשתדל גם שגם השאר יתקדמו יחד איתנו, אבל גם אם זה לא מצליח לגמרי, אבל קהילה שמשתדלת להתנהג בצורה טובה ומבחינה רוחנית וגם מבחינת יישוב ארץ ישראל, היא ודאי יוצרת גלים רבים גם בציבוריות כולה, גם בשמיים וגם בארץ. אצל החרדים זה באמת ככה, הם מביאים את הזוהר הזה ואצלם זה העיקר. לבנות קהילות קדושות, ועל ידי זה גם אם יש קהילה קדישה אחת, אז תבוא הגאולה. יש בזה צד של אמת, אבל בוודאי שככל שאתה, מי שיש לו כוחות, או משתדלים שגם בוודאי לזק אלה חייו, שתהיה לזה גם השפעה ציבורית, אז בוודאי שזה גם יכול לקדם הרבה יותר. כמו שמצינו גם בקדמונים, שמואל וכל היו, שכל מי שיש לו כוח ציבורי, אז הוא מושך את, בוודאי שזה משפיע יותר גדול על הכלל. אבל איך הרמב"ן מלא את זה בפסוק? זה לא הרמב"ן, הרמב"ן מצטט פה ספרה, אבל על איזה, יש פה כמה קטעים בפסוק הזה. אל תעשו עצמכם עיקר, דיו לב כשאיש שלי הרי איש שלכם. זה לגבי ארץ ישראל, שאנחנו רואים פה בפרשה הזאת של השמיטה ושל היובל. יש פה גם בפרשה משהו גדול שקשור גם לעם ישראל, ואפילו לכל יחיד מישראל. כן, אמרנו שיש פה בפרשה קיימוך, כל מיני מצבים שחזל, כמו שרשי מביא, שזה עבירה גוררת עבירה, שאם אדם לא שומר שמיטה, אז הוא מגיע למצב שבו הוא יורד מבחינה כלכלית ומוכר מאחוזתו, ואחרי זה מוכר מ... ככה, עד שבסוף הוא אפילו נמכר, ככה רשי מביא איתו את ה... את כל ההמשך של כל הפרשיות שכתובות פה. כן, בפרשה, כן, יש לנו ביטוי כזה מאוד חריף. שאחרי שאדם, אפילו שהוא כבר אדם גמר למכור את כל ממונו, כפילו על הלוואה, וכי המוכרך ונמכר לך לא תעבוד בו עבודת עבד. היינו זה עבד, מישהו שמוכר את עצמו לעבד עברי, ליהודי. והתורה מצווה אותו, כי תושבי ימך, משנת אוהבל הוא יוצא לחופשי.
ובהמשך, כי עבדיים, אשר הוצאת מארץ מצרים, לא ימחו ממכרת עבד, לא תרדד בו בפרך. כן, שאדם צריך להתנהג בכבוד. אם יהודי נמכר למישהו לעבד עברי, שזה איזשהו נפילה, אבל זה מחייב בכבוד שאדם שמעביד עבד עברי, אסור לרדות בו בפרך, אסור למכור אותו ממכרת עבד, אסור לבזות אותו, צריך לכבד אותו עם כל... למה? כמו שכתוב פה, כי עבדיים אשר הוצאת מארץ מצרים. כלומר, יהודי כזה, גם אם הוא נפל ואין לו ברירה אלא למכור את עצמו, אבל הוא עבד השם. ובהמשך גם כן מצב עוד יותר גדול, שאדם מוכר את עצמו לגוי. יהודי מוכר את עצמו לגוי, ואפילו לעבודה זרה של גוי. וכי תשיג גר ותושב מאך ומאך אחי חיימו, ונמכר לגר תושב ממך. ובהמשך, שכל, אנחנו מצווים לדאוג בכך שהגוי לא יעביד אותו בצורה חמורה. כי לי בני ישראל עבדים, עבדיים, אשר יוצאת את מארץ מצרים, אני השם אלוקיכם, ולכן יש מצווה לגאול, שיהודי שנמכר לגוי, יש מצווה לגאול אותו משם. אז מפה לומדים, אני לא זוכר אם דיברתי על זה גם בפרשת עבד עברי, בפרשת משפטים, אבל מפה לומדים על איסו, שזה לא רק חובה, כי לבני ישראל עבדים, שאדם מחייב את המעביד, את מי שקנה עבד עברי, וגם את הגוי, או מי שרואה את הגוי, לדאוג על כבודו של היהודי שנמכר לעבד, אלא יש איסור לאדם למכור את עצמו לעבד. זה לא רשות, אלא זה איסור. כיוון שהפסוק הזה, כי לבני ישראל עבדים, זה איסור שלי בני ישראל עבדים, ולכן אסור לך להיות עבד לעבד. ומי שגם אם הוא ימוך, גם אם הוא כאילו נפל מבחינה כלכלית, וכביכול הוא חושב שבלי שהוא ימכור את עצמו לעבד, הוא לא יוכל להסתדר כלכלית לפרנס את עצמו ואת משפחתו, אבל הוא עובר על איסור. כי לבני ישראל עבדים, ולכן אסור למכור את עצמו לעבד. כן, יש גמרא, זה קשור לרשב"י. גמרא בקידושין, שמביאה מימרת רבי יוחנן מזכאי אומר, למה אוזן, עבד נרצה, למה רוצים באוזן? אוזן ששמע להר סיני, כי לבני ישראל עבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, תרצה. מדברים שהאוזן שמעה בהר סיני, כי לבני ישראל עבדים. הר סיני, למרות שפה זה פרשת בחוקותיי, אבל זה בהר סיני. כמו שאמרנו שכל המצווה הזאת נאמרה בהר סיני. אז כל יהודי, למרות שלא כולנו שמענו בהר סיני, אבל זה שמשה הוריד את התורה ונתן לנו אותה, שמענו, כל יהודי שמע בהר סיני את הדבר הזה. אז מזה למדנו שאסור ללכת ולקנות אדון לעצמו. זה איסור. ורשב"י אומר, סברה, למה עבד עברי נרצה על ידי במשקוף ושתי המזוזות? כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא, המשקוף ושתי המזוזות שהיו עדים במצרים, כשעברתי והקטתי את כל בחורות מצרים ואמרתי כלי בני ישראל עבדים, והלך זה וקנה אדון עצמו תרצה בפניהם. איפה בליל הסדר במכות בחורות היה אמירה של הקדוש ברוך הוא כלי בני ישראל עבדים? נכון? שכל מהות מצרים, יציאת מצרים, היא לצאת מהעבדות, לא רק העבדות למצרים, אלא יצאת מעבדות מצרים ולהיות עבדי השם, אשר הוצאת אותך מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה לנו לאלוקים, הוא הוציא את מצרים לחירות עולם. אז מי שקונה אדון לעצמו, הוא כביכול שם איזשהו מחיצה, איזשהו אדון בינו ובין הקדוש ברוך הוא, וזה עבירה. למרות שזה לא עשו כאן כאילו בפועל באיזשהו משהו ממשי, לכאורה זה רק שיקול כלכלי, שיקול של ביטחון כלכלי. אבל הקדוש ברוך הוא חלק ממה שהוא רוצה, הוא דורש מאיתנו שנהיה עבדיו, זה גם שגם אם אנחנו, יש לנו איזשהו אולי בעיות כלכליות, תמיד נשאר עבדיו, תמיד נשאר בני חורין, ולא ניקח לנו אדון, גם אם הוא ידאג לעם ישראל כלכלית.
כן, רואים שיש פה התייחסות מאוד משמעותית ליהודי. כמו שיהודי, גם אם הוא מדברים פה על יהודי כזה שהוא נפל, שהוא מח, הוא מחר מחוזתו, הוא מחר את כל נכסיו, אין לו עכשיו ממש ממה לאכול, הוא נקרא עבד השם, וגם הוא עובר עבירה על ידי זה שהוא מוכר את עצמו לעבד. הדין הזה הוא לא רק נפקא מינה לעבד, הגמרא דורשת את זה גם על פועל. כלומר שהגמרא אומרת, פועל חוזר בו אפילו בחצי היום, וידו על העליונה. כלומר שאדם שהתחייב לעבוד אצל מישהו עבודה יומית, ובאמצע היום הוא לא רוצה, נפסל, נגמר לו, הוא רוצה להפסיק לעבוד. ועכשיו האדון צריך לשלם לו על מה שהוא עבד. אז יש סוגיה בגמרא, ידו של מי על העליונה, נפקמינה שאם האדון בשביל להשלים את העבודה צריך להוציא יותר כסף, אז על חשבון מי זה? על חשבון האדון או על חשבון העבד? זו סוגיה בבבא מציעא. אז הגמרא אומרת שעבד יכול לחזור בו בחצי היום, ואלף הוא עודה לא יכול לחייב אותו להישאר לעבוד עד הסוף, וגם הוא לא יחייב אותו על ידי שהוא יגרע מהכסף שלו, מפני שכלי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. אז רואים שאפילו בפועל, שזה לא עבד גמור, אפילו בפועל, אם הוא מוכר את עצמו, אם כי ביכול היית מגביל אותו, מהיכולת של חזרה מאמצע העבודה, וידוע הייתה לתחתונה, זה היה סוג של הגבלה כזאת, שהיא הייתה מגדירה אותו כמו עבד לזמן הזה. ומשום שיהודי הוא עבד של השם, והוא לא כפוף אפילו למעביד, שמעביד אותו כפועל, אז לכן הוא יכול לחזור בה אפילו בחצי היום בידוע לעליונה. כלומר, זה יותר קיצוני, כמה שהתורה, הנקודה הזאת היא שיהודי הוא שייך לקדוש ברוך הוא, וזה מתבטא במימוש הזה גם של, איך הוא חי את עצמו, שהוא צריך להרגיש שהוא חי בלי עול של, של, של מעביד, של, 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 של אדון, של עבד ואפילו של מעסיק, שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה נובע מכך שכל יהודי הוא עבד של השם. היום יכול להיות אדם שיעבוד בהייטק שעות, שעות, שעות עם בוס על הצבא, הוא ייכנס לבעיה של מרוליסט. נכון, אז יש בזה מחלוק, יש בזה תוספות וכמה ראשונים שבאמת אומרים ש זה נפקא מינה על מקרה כזה, אבל טוב, זה שאלה כבר של תפיסה, אבל זה נכון, אם האדון מחייב אותו, אבל זו שאלה של כבר שיקול כלכלי. אם זה כאילו מגביל אותו, או עושים איזה תנאי כזה שבאמת יחייב אותו ולא, ולא יאפשר לו, ואומרים לו שאם הוא יפסיק, אז הוא יפסיד וזה וזה, זה יש בזה בעיה. יש תוספות, זה מחלוקת בין הראשונים, שלומדים את זה מסוגיה בירושלמי, על שכיר, ששכיר, יש כזאת הבנה בראשונים, שההבדל בין שכיר לעבד, ששכיר זה עד 3 שנים, ויותר משלוש שנים זה כבר נכנס לסוג של עבד. עד 3 שנים אדם מתחייב, הוא נקדש שכיר, ויותר מ3 שנים אם אדם מתחייב ל3.5 שנים, שהוא לא יכול לעבוד, זה כבר סוג של עבד. לכן יש שיטת התוספות שמובאת גם ברמה בחושי משפט, שאסור לאדם להתחייב לעבוד אצל מישהו יותר מ3 שנים. כלומר שאם הוא מתחייב לעבוד יותר מ3 שנים, זה כבר עבד. וזה איסור. נפקא מינה לכל מיני אנשים שמתחייבים. שאסור להתחייב כל מיני התחייבויות, אפילו זה רק התחייבות, אבל אסור להתחייב לעבוד יותר מ3 שנים. מי שהולך לצבא קבע, או מי שהולך לכל מיני דברים כאלה, זה בעיה. אפילו לצבא? לשנתיים ושמונה. נכון, כן. מה? לשנתיים ושמונה בכוונה, כנראה. יכול להיות, אולי ככה זה יצא להם, אבל לא יודע. יש חתם סופר שאומר שהרבנים היו תמיד מתחייבים ל3 שנים. אז הכתב סופר דל, היום אחרי 3 שנים הקהילה יכולה לפטר את הרב. אז הכתב סופר אומר שברור שאין כזה דבר לפטר רב. רב ודאי שזה מצד הקהילה, זה התחייבות מוחלטת. מה שכתבו 3 שנים זה בשביל לא רק בשביל לא לקשל באיסור הזה של בני ישראל עבדים. אבל זה שני דברים שונים בין האיסור הזה ובין ההתחייבות של הקהילה, בין ה... זה צלבד גם קדוש. נכון, זה קשור לזה. אז זהו, יש עבד. בדרך כלל התורה לא רוצה עבדות, אבל יש כמה מצבים שמותרת עבדות. אחד הדברים זה כמו שאתה אומר, שהרב להיות עבד לעם ישראל, בקדושה, זה מותר. זה לא חייל, חייל לא נראה... אז יש כאלה שבאמת מיישמים את זה גם על צבא. אני חושב שזו הסיבה של החרדים, למה הם לא רוצים להתגייס. כיוון שהם דואגים שאסור להיות עבד.
ומבחינתם, צבא ישראל עדיין זה לא, אם זה היה צבא של דוד המלך, או אפילו אולי צבא של יהושע, או של כל השופטים, זה בסדר. אבל צבא הזה, הם עדיין לא רואים שזה צבא עדיין של צבא הקדוש, ולכן הם לא, אז עשו להיות עבד. אבל מי שרואה את זה באמת, כמו שאתה אומר, כמו שהרב קוק ראה את משרת הרבנות שלו כעבדות, זה גם כתוב בזה שזה הפי, יש כזה ירושלמי שאומר, שרבי אומר לאחד התלמידים שלו שהוא הולך להיות רב, אתה חושב ששררה אני נותן לך, עבדות אני נותן לך. כלומר, שלהיות רב זה עבדות. כלומר, שאדם הוא עבד לציבור, וכלל, כל ציבור בישראל יש בו ודאי קדושה, ולכן זה קדושה, ודאי שאם הרב שהיה הרב של יפו, שהיה הרב של ירושלים, אחרי זה רב של הארץ, זה ודאי עבד לעם קדוש. כמו שהרב, אולי זה אפילו אומר, אני לא עבד במשרה, שאני מחויב מצד המשרה, אני עבד מצד העובדה שזה עם קדוש, לכן אני עבד לקדושה. לכן כמו שאני עבד לקדוש ברוך הוא, אני עבד לעם. אבל אני לא עבד, לכן הרב קוק אפילו לא קיבל משכורת. הוא לא קיבל משכורת. היה צריך לדאוג לו מסביב, איך לדאוג שיהיה לו ממה להתפרנס. אבל הוא לא רצה לקבל משכורת מהוועד הלאומי, שבאותו זמן היה אחרי על כל העניינים הציבוריים. כיוון שהוא אמר, אני עבד לקדושה, ולכן זה רק עבד לתפקידים התורניים, אבל לא עבד למשרה. כן, זה נפקא מינה היום, שזה באמת לא פשוט בתפקידים. יש בזוהר, בפרשה עוד יותר מבטא את הרעיון הזה, וזה קשור גם למה שדיברנו על ארץ ישראל. הזוהר אומר פה, מה שכתוב כאן בפרשה, זה לא כתוב כאן בפרשה, כתוב בפשביעית יצא לחופשי חינם על עבד עברי. זה כתוב בפרשת משפטים, זה לא כתוב פה. אז הזוהר מדבר מה זה החינם הזה. לפי הפשט חינם, הכוונה שהוא לא צריך שלם. כמה שלהבדיל ממי שרוצה לגאול את עצמו לפני שנות שמסתיימות שש השנים, אז הוא צריך לשלם כסף, פה הוא צריך חינם בלי כסף. אבל הזוהר מבין שחינם הזה זה לא הכוונה במשמעות הזאת, אלא חינם הכוונה זה משהו קיצוני מאוד. שהזוהר אומר שהוא משווה את זה למה שעם ישראל אומר, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. מה זה חינם שאכלו במצרים? אז הוא מביא שהפרשנות היא חינם הכוונה חינם מן המצוות. כלומר שבמצרים עם ישראל עדיין לא היה כלום קיבל תורה, הוא עדיין לא היה חל עליו המצוות, אז היה חינם מן המצוות. כביכול עם ישראל שאמר את הטענה הזאת, בעצם הוא אמר, היה יותר טוב להיות במצרים שאז אכלתי בלי מצוות. זה היה בעצם איזושהי ביטוי שהמצוות הן קשות לנו, עול עלינו. ולכן הוא מסביר אותו דבר, שמי שעבד עברי, זה פרשנות שהיא לא כל כך הלכתית, אבל היא כנראה מלמדת על משהו עמוק. כלומר, שמי שעבד עברי, הזוהר אומר, הוא יוצא בשביעית חינם, הכוונה חינם מן המצוות. כי בכל עבד עברי, בגלל שהוא לקח אדון לעצמו, אז בכך הוא גרם לכך שיש לו פחיתות, חיסרון בעול מלכות שמיים. הוא שם עליו עול בשר ודם, ועל ידי זה הוא הוריד מעליו עול מלכות שמיים. וכיוון שאין עליו עול מלכות שמיים, אז כביכול המצוות שהוא מקיים במשך כל השנים שהוא היה עבד, לא נחשבות לו. הוא יוצא כאילו משנות העבדות שלו חינם מהמצוות. כיוון שהוא לא, המצוות האלה לא עלו לו, כיוון שהוא היה לו מחיצה שחצצה בינו ובין הקדוש ברוך הוא. זה כמו תושב חול, כאילו? או, אז נכון. זה כמו שהרמב"ן אמר, שבחוץ לארץ, עיקר התורה זה בארץ ישראל, ובחוץ לארץ המצוות, הייחוד שלהם כאילו לא פחותות יותר, הלכתית, כמו שאמרנו, בפועל זה לא, שמצוות שלא תלויות בארץ, אז אדם חייב הם גם בחוץ לארץ. אבל עדיין לפי הרמב"ן, המצוות של תפילין וציצית שעושים אותם בחוץ לארץ, הייחוד הרוחנית שלהם וההשפעה שלהם על האדם,
וגם על האלוקות, היא קטנה ביחס למצוות שעושים בארץ ישראל. אותו דבר לפי הזוהר, עבד שעובד לכאורה הלכתית, עבד עברי, חייב בכל המצוות כולם, חוץ משפחה כנענית שהוא יכול לקחת מה שלישראל אסור. אבל בעצם יש פה איזשהו ביטוי שהזוהר אומר, שבבחינה הלכתית זה נכון, אבל מבחינה רוחנית, בעצם המצוות, כיוון שהוא לא תחת עול של הקדוש ברוך הוא בצורה מושלמת, אז זה חוצץ, והמצוות כביכול לא נתפסות לו, והוא יוצא חינם. זה לא נחשב לו. כיוון שאין לו עול מלכות שמיים. ועול מלכות שמיים זה התנאי הראשוני כדי שהמצוות יחולו על האדם. ואם הוא לא קיבל עליו עול מלכות שמיים, כיוון שהוא לקח עליו עול בשר ודם, אז המצוות שלו פחתו מאיכותם. הזוהר אפילו קיצוני עד כדי כך, שזה חינם, שזה אפילו ביטוי הרבה יותר חריף. כביכול לא נחשב לו. איך אין איסור לקנות כי באמת? איסור על הישראל? טוב, אתה לכאורה... איסור על הארץ. אז כמו שדיברנו, יש מצבים, כמו שיש בצורה קיצונית, דיברה תורה כנגד יצר הרע. אז גם פה עבד עברי, כמו אנחנו אומרים, שבעצם מי שמוכר את עצמו לעבד עברי, זה איסור. אבל עם כל זה שזה איסור, התורה אפשרה את המצב הזה. התורה אפשרה את המצב הזה גם לנמכר, שהוא עובר על איסור שהוא מוכר, אבל לישראל, זה שהתורה... התורה לכאורה אפשרה את המצב הזה, שאם יהודי הגיע למצב כזה, אז זה אפשרי. אתה שואל, האם האדון שלוקח על את העבד עברי, האם הוא שותף למעשה האיסור הזה? כיוון שהוא קנה את העבד, אז אולי גם הוא היה, עשה לפני עיוור, או שהוא גם חלק, כיוון שהוא אדון, הוא גם, הוא יצר את החציצה הזאת. שהוא עשה עצמו... הוא עשה את עצמו אדון, כמו מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות, מה אדון. זה הערה חשובה. לא ראיתי בזה התייחסות, אבל בעצם זאת הערה חשובה. אז השאלה היא, מה יישאר ליהודי הזה? אז בסוף הוא יגיע שהוא ימכור את עצמו לגוי. כמו שהתורה, יש מצב אפילו שיהודי ימכור את עצמו לגוי. ועל הגוי כבר אין איסור. והיית אומר, אולי התורה לא תאפשר לגוי לקנות יהודי. התורה הרי אפשרה לגאול מגוי, שזה בעצם לגיטימי, אבל התורה לא אפשרה. אפילו שזה בעל כוחו של הגוי, לא תלוי ברצונו. אבל עצם האפשרות לקנות, אז אם היהודים לא יקנו אותו, אז הוא ימכר לגוי יכול להיות. אולי חס ושלום הוא ימכור את עצמו לחוץ לארץ, הוא יכול להידרדר עוד יותר. כן, יכול להיות שחלק מלקנות עבד עברי, זה אולי גם אפילו לא בתור עבד שישמש אותו, אלא בתור סיוע לתקן אותו. כן, כמו שיש הרבה חוות כאלה שהם לוקחים כל מיני נערים כדי לטפל בהם, לא רק כדי להשתמש בהם כפועלים, כעובדים. אז אולי זה גם שיקול, שהיהודי הזה הוא אולי בעצם התפקיד שלו, הוא גם איך להחזיר את המצב של אותו מי שנמכר לו, להחזיר אותו למסלול הטוב של החיים, לא למסלול ה... כן, אבל ראינו פה רעיון גם של ארץ ישראל וגם של כל יהודי ויהודי, שכמו שהארץ היא כולה אלוקית, היא שייכת לאלוקות, וגם שאנחנו עליה, וגם כל יהודי ויהודי בעצם הוא עבד השם, הוא שייך לאלוקות, וגם כאשר הוא נמכר, וזה מבטא, כמו שדברנו, גם על מהות ארץ ישראל, והנחלה של כל אחד, וגם על המשמעות של כל יהודי ויהודי.